פרק ג' ויחל שלמה לבנות את בית אדוני בירושלים בהר המוריה אשר נראה לדוד אביהו אשר הכין במקום דוד בגורן אורנן היבוסי. ויחל לבנות בחודש השני בשני בשנת ארבע למלכותו. ואלה הוסד שלמה לבנות את בית האלוהים, האורך אמות במידה הראשונה אמות שישים ורוחב אמות עשרים. והאולם אשר על פני האורך, על פני רוחב הבית אמות עשרים, והגובה 120, ויצפהו מפנימה זהב טהור. ואת הבית הגדול חיפה עץ וראשים, ויחפהו זהב טוב, ויעל עליו תימורים ושרשרות, ויצף את הבית אבן יקרה לתפארת, והזהב זהב פרוויים, ויחף את הבית הקורות, הסיפים וקירותיו ודלתותיו זהב, ופיתח קירובים על הקירות. ויעש את בית קודש הקודשים אורכו על פני רוחב הבית אמות עשרים, ורוחבו אמות עשרים, ויחפהו זהב טוב לכיכרים 600, ומשקל למסמרות לשקלים 50 זהב, והעליות חיפה זהב. ויעש בבית קודש הקודשים קרובים שניים, מעשה צעצועים, ויצפו אותם זהב. וכנפי הקרובים אורכם אמות עשרים, כנף האחד לאמות חמש, מגעת לקיר הבית, והכנף האחרת אמות חמש, מגיע לכנף הקירוב האחר. וכנף הקירוב האחד אמות חמש, מגיע לקיר הבית, והכנף האחרת אמות חמש, דבקה לכנף הקירוב האחר. כנפי הקירובים האלה פורסים אמות עשרים, והם עומדים על רגליהם ופניהם לבית. ויעש את הפרוכת, תכלת וארגמן וכרמיל ובוץ, ויעל עליו קירובים. ויעש לפני הבית עמודים שניים, אמות 35 אורך, והצפת אשר על ראשו אמות 5. ויעש שרשרות בדביר, וייתן על ראש העמודים, ויעש רימונים 100, וייתן בשרשרות. ויקם את העמודים על פני ההיכל, אחד מימין ואחד מהשמאל, ויקרא שם הימני יכין, ושם השמאלי בועז.